ג'וק, אתה רוצה שנעשה טיול עם המשפחה? איפה? לא יודעת, נמצא איזה מקום, שביל איפשהו. אבל השאלה אם זה שביל כזה עכשיו שצריך לעליות, או שזה פשוט זה לא ללכת יהיה- ישר. לא, אולי זה יהיה טיפה לטפס, אבל זה לא יהיה משהו אתגרי מאוד. נראה לי עדיף לכיוון המישור יותר. ג'וקי, מה קורה? כאילו, לא מבינה, פעמים קודמות שהצעתי לך פעם לטייל, אתה כאילו ממש שמחת. מה זה פעם? מתי יצאת לי לטייל? לא יודעת, פעם, לפני... לפני 8 שנים? שהכרנו קצת. אוקיי, צ'וקי, שהכרנו הייתי פרארי, צ'וקי שלי. זה לא... פרארי? בוא, צ'וקי, לא היית פרארי, אל תגזים, אתה עף על עצמך עכשיו. נגיד, ריין רנולד זה פרארי, ברד פיט זה פרארי, לונרדו דיקפריו זה לא פרארי, זה, תן לי עוד, מיני קופר, טיפה פחות. כן, אז אני מה? סובארו, או איזה סקודה. סובארו? אני הייתי סובארו שהכרנו, זה מה שאת אומרת לי? זה אוטו מאוד אמין. מה קשור אמין? היום אני סובארו. היום אני כבר אמין. תראה, פעם? היום אתה סובארו פשע. מה אלה שהן כאילו מתפרקות טיפה, שכאילו בהכרח משטרה תעצור אותה אם יש מחסום. זה כזה אוטו שהוא נוסע, הוא אמין, הוא לא מתקלקל, אבל הוא לא נראה טוב. הוא כאילו כבר חבוט. בסדר, שאני אגיד לך מה את? מה את אני? עוד רגע כרכרת סוסים, יפה שלי. כרכרה של בני אמיש. מכירה את הכרכרות האלה? מכירה את הכרכרות האלה של בני אמיש? אני מכירה. מי שנוסע בר נוסע עם הששית, זה סוג הכרכרה שאת. אז בואי, אל תגידי לי, אני סובארו, אני פה. אני לא הייתי סובארו, אני הייתי אוטו ספורט. לסובארו יש אוטו ספורט? אני לא סובארו, מאיה. האמת שלא זייפת עכשיו, זה היה טוב.